שלום דוקטור ברונשטיין. שלום דוקטור מישטיין. אני שמח להיפגש איתך לשיחה שלישית על המחקרים שהתפרסמו בספר שערכת ניצחון בסבירות נמוכה, ועל המחקרים שלך, כמובן יש גם מחקרים אחרים, ועליהם אני אדבר עם אלה שכתבו בהמשך. אבל מה שנוגע למחקרים שלך, דיברנו פעמיים גם על המודיעין, נקרא לזה התרעתי, וגם על המודיעין המבצעי עד המלחמה, ומה שהסכמנו בינינו, שהיום אנחנו נדבר על פרוץ המלחמה, ועל מהלך ההכרעה שנכשל בשמיני לחודש, ועל הניסיון הנוסף בתשיעי לחודש, וזה יהיה השיחה הנוכחית והשיחה הבאה. אז בואו נתחיל עם פרוץ המלחמה ממש. בבקשה, דוקטור ברונשטיין. יפה. אנחנו נדבר כמעט רק על חזית הדרום, חזית מצרים, חזית תעלה, אבל אם מדברים על הימים הראשונים, בעיקר על יומיים, שלושה הראשונים, אי אפשר בלי לצרף לזה ולשתף בזה את החזית הסורית. למה ככה? למדינת ישראל יש משאבים צבאיים, אני מדבר על מישור הצבאי, שהיא מחלקת בין שתי החזיתות, או יותר אם צריך, ויש משאב מרכזי, מרוכז, יחיד במדינה, שהוא נשלח בתור לכאן, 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 לפי הצורך. שני משאבים כאלה חשובים לנו עכשיו. אחד זה חיל האוויר, ושני זה ראש תשומת לב של המפקדים הבכירים, של הפיקוד העליון של המלחמה. ואם יש משבר, קטסטרופה, מצב קשה, מתח בחזית אחת, אז החזית השנייה נדחית לרקע. היא מקבלת פחות מהשני המשאבים העיקריים של המלחמה, של המדינה. וככה זה קרה, בפועל זה מה שקרה, זה מה שקרה בימים הראשונים של המלחמה, שהיה משבר גם בדרום וגם בצפון. אלא מה? שהמשבר בצפון נראה כאיום יותר גדול, אולי לא יותר גדול, אולי לא יותר גדול, אבל בוודאי יותר דחוף, מיידי. איום הרבה יותר גדול, למה? כי המשבר בדרום היה 250 קילומטר מגבול ישראל. זאת אומרת, נניח רגע שהם היו מגיעים למעברים, היו מגיעים לברגף גבה, עדיין זה לא מאיים על ישראל. ואילו האיום בצפון היה איים על הגליל העליון ובקעת הירדן. ורק להזכיר לך, דבר חשוב מאוד מבחינה מקרו-אסטרטגית, שבניגוד למשל לברית המועצות ששם נולדת, בישראל להרוס יישוב אזרחי אחד זה אסון נוראי. אין לנו אופציה של אדמה חרוכה. לכן הפחד הגדול של משה דיין, בייחוד שהוא עצמו נולד בדגניה, זאת אומרת בעמק הירדן, שיכול להיות שהסורים יכלו לרדת אליה, אז מבחינה זאת, הרי כולם יודעים שמשה דיין אפילו בשלב מסוים מתבטא שזה סוף הבית השלישי. אפשר להגיד שזה סוף הבית השלישי שלו ושל הוריו, לא סוף הבית השלישי, אבל בכל זאת אפשר היה להרוס מספר יישובים. ולכן הקטסטרופה מבחינה פסיכולוגית, לא צבאית אולי, אבל פסיכולוגית הייתה הרבה יותר גדולה. אני שמעתי מה שאמרת, אני לא רוצה לעשות ויכוח, כי כמה אנשים, לא רוצה להגיד דיין, אבל כמה אנשים נכנסו ממש לפאניקה, ודיברו על זה שטנקים המצריים נוסעים ישירות לתל אביב, בלי שום הפרעה באמצע. אז לא רוצה, אני לא רוצה להיכנס לזה, זה לא משנה, פאניקה זה פאניקה. זה, לא, מה שאני רוצה להגיד, אתה דיברת על משאב המוח של הפיקוד העליון. מנקודת מבט המוח של הפיקוד העליון, ובייחוד של האיש הבכיר ביותר, שר הביטחון משה דיין, הייתה סכנה לצפון הארץ. לעומת זאת, בדרום הייתה סכנה למרוזים או לתאוזים, שזה אפשר לסבול במלחמה. בסדר, אני מוכן לקבל את זה. אני מוכן לקבל את זה.
אבל בכל זאת אני רוצה להיכנס בקצרה, בריפוף, על הגולן, לחזית הגולן. חזית הגולן, חזית הגולן זה משהו שקשה. קודם כל זה עמד יפה בסופו של דבר, בזכות הגבורה של הלוחמים כמובן, בעיקר, אבל בכניסה למלחמה, המצב היה הרבה יותר גרוע ממה שהיה בדרום. בסך הכל, זה קשה להאמין את זה, פורמלית בגולן, כל גבול גולן, החזיקה חטיבה אחת, חטיבת שריון אחת, הייתה עוד חטיבה, חטיבת החיר במוצבים, וחטיבת גולני שהתכוננה בתל אביב לחגיגת גולני המסורתית, לא יודע מה היה. מה שאתה אומר עוד חטיבה זה חטיבה מרחבית, 820. מרחבית. אבל חטיבה מרחבית היא למעשה לא חטיבה לוחמת, אלא כוחות שנמצאים שם הם עובדים לפיקודה. מה הבעיה הייתה? הבעיה שבמוצבים היו בדרום אנשי צנחנים, אבל שהגיעו רק באותו בוקר, ובצפון היו כמה אנשי גולני, אלא מה הייתה הבעיה? שגולני התכוננו לחגיגות 20 שנה או 19 שנים, או חגיגות ייסוד גולני. יובל מסוים. ורוב גולני לא היו שם בכלל. זאת אומרת, אפשר להגיד שבפועל מדובר רק על חטיבת שריון 188, וכל האחרים הם זניחים. זה, המוצבים שיחקו את תפקידם, שיחקו איזשהו תפקיד, לא רוצה לחלק, אני רוצה לעשות ניתוחים האלה, אבל מה שאני אומר, כן, היה חטיבת שריון, וזה פיקציה, כי בחטיבת שריון יש שלושה גדודים, אבל בפועל, בגולן היו שני גדודים, מול כל צבא סורי. במצרים היו ארמיה שנייה ושלישית, איפה ראשונה? ראשונה זה בסוריה, זה ארמיות של קאם, אז הראשונה זה סוריה, ארמיה שלמה, מולה שני גדודים. ואז הפיקוד העליון דאג למספר ימים, יומיים לפני המלחמה, והעביר לשם חטיבת שבע מדרום. עכשיו יש בגולן, יש חמישה גדודים, שלושה נוספים ושני מקוריים, אבל שלושה נוספים של חטיבת שבע לא בקו, הם לא בקו. הם נכנסים לקו רק עם פרוץ המלחמה. רגע, עכשיו, קודם כל צריך לדייק, לחטיבה שבע היו ארבעה גדודים, כי הוסיפו לזה עוד גדוד אחד שלא היה מקורי אצלה מבית ספר ומקומות אחרים. לא. הוא הלתר את הגדוד על סמך כל מיני ספיחים והגצר שלו, גדוד הסיור שלו. נכון, בכל אופן היו ארבעה גדודים. עזוב את הדקויות. מה שהיה, היה טעות. חשבו שהסורים, הגזרה העיקרית של ההתקפה שלהם שתהיה בצפון, צפונית. ולמעשה, הם בחרו את הדרומית, ואז שנכנסה החטיבה, השיעו קרבות, השיעו יריות, החטיבה הנוספת שבע נכנסה לתמונה. איך היא נכנסה לתמונה? גדוד הרביעי הזה היה גדוד עתודה, לא לחם ממש בקו, שני גדודים הם שלחו לצפון, וגדוד אחד לדרום. בגזרה דרומית עדיין, היו שני גדודים, ובצפונית שלושה. תחלוקה הפוכה ממש מבחינת החשיבות של הזירה. ועדיין זה עמד יפה מאוד, יפה, קשה, בקושי, בכל מה שרוצים, אבל הגבול, הקו, הגבול עמד עד הלילה. הסורים לא פרצו אותו, לא בצפון, ואפילו לא בדרום, אבל הם לא כל כך אפילו התכוונו לפרוץ. הם נקטו את מלחמת התשה, ולאט לאט הם התישו את השני הגדודים האלה שהיו בדרום, והסתננו בפרצות, במקומות הריקים שהיו. גם מששו אותם, גם מצאו אותם,
בגלל זה נחלש, הרבה הרבה טנקים נפגעו, זה לחימה, זה לא פיקניק. ואז סורים חדרו לעורף, לאזור חושניה, שם הם התארגנו, עוד 4 חטיבות, כוח גדול, והייתה בעיה, לא מיד, אבל הפיקוד שלנו הבין מה שקורה, והיה בבעיה מה יהיה. שוב, הם לא הבינו מה הסורים מתכוונים לעשות. אבל כמו שאמרת, פחות או יותר, כי זה לא כל התמונה, אבל חשבו שהמאמץ הסורי העיקרי יהיה לדרום, לגלוש לשפך כנרת, וכן הלאה. וזה הפחיד מאוד. הסורים לא התכוונו לזה. התכוונו כמאמץ משני. המאמץ העיקרי היה מופנה למחנה נפח, שזה מרכז של כל המערכה בגולן, ואם הם לוקחים אותו, החזית בגולן, חזית צהר, מתפרקת. כי הם קודם כל הם שולטים בעליות לגולן, אין מילואים. זה גרם לכל מיני דברים, ושביעי, להיות מחרת, הנס הגדול היה שמשהו הגיע בלילה, ומשהו הזה בעצם לחם חלקו, ושמר, אגב, אורך ככה זה הערה כללית, במלחמה הזאת היה ככה, בכל התמודדות הוגנת, ג'נטלמנית, ידו של צהר הייתה על העליונה, אלא מה? כל כוח שנכנס למערב, ולא משנה יהודי, צהלי או ערבי, נדפק חזק. זה היה המצב. עכשיו, המילואים האלה שעלו לגולן, בלילה, בלי לדעת את המצב, הרבה מהם נכנסו למערבים והושמדו, בלי לעשות שום תועלת, להביא שום תועלת. אבל לא משנה, זה לא העיקר. השביעי היה מערכה על הבלתי צפויה, ליהודים, לצהל, על נפח, קשה מאוד, מסובכת מאוד, לא התכוונתי בכלל לדבר עליה, מה שזה עשה, זה עשה משבר עצום, שהוא התבטא בכמה מישורים, והמישור העיקרי היה, שחיל האוויר הופעל שם, הופעל בגולן ולא בדרום. דרום באמת נחשב לזירה יותר רגועה, אפשר להגיד. ומה שהיה הלאה, אני כאן משבש את ההצגה המתוזמנת לפי הציר הזמן, ויותר מספר על הגולן, בבת אחת, במכה אחת. דאדו שהיה גדל בצהל כאיש צפון, הוא היה אלוף פיקוד צפון בששת הימים, את הגולן הוא הכיר, תעלה לא כל כך הכיר, הוא עשה את התוכנית איך למגר, איך להביס את סורים במכה אחת, איך למגר את כל הכוח הסורי, אני אסביר את זה בידיים ככה פחות או יותר. הכוח העיקרי הולך לנפח, ואנחנו נתקוף אותו מדרום, ונחתר בכלל את הכוח העיקרי של הסורים. זו הייתה תוכנית, לזה היא נועדה, והיום השמיני התחיל מביצוע של התוכנית הזאת. לא היום השמיני, אלא שמיני באוקטובר, זה לא אותו דבר. שמיני באוקטובר, כן, אני מדבר בתאריכים. כן. שמיני באוקטובר התחיל במתקפה הזאת, שהלכה והצליחה, אבל הרבה הרבה פחות מהמצופה, ועם הרבה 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 יותר אבדות. להבין, מתוכנן היה, על ידי דאדו, היה תוכנית של הפיקוד שהוא שיפץ אותו, זה מילים שלו. הוא היה צריך באותו יום לחתוך את הכוח הסורי מאחורה, ואפילו לעבור את הגבול ולהיכנס לסוריה.
והוא לא הגיע לזה בכלל, הוא לא הגיע גם לנתק. זו הייתה אכזבה עצומה, הייתה אכזבה עצומה, וזה מה שהשפיע, האכזבה הזאת, השפיע על השמיני. אבל איך זה השפיע? כי הדדו לקח על עצמו שתי משימות, ניהול, גם בדרום וגם בצפון. ועוד שלישית שאני אדבר עליה אחר כך, בו זמני. ויש גבול כמה בן אדם יכול לקחת עוד במשבר, בדברים קשים, בבת אחת לנהל. יצא שהדרום היה בלי ניהול שלו. וניהול הזה היה מאוד מאוד צריך, מאוד מאוד נחוץ. והכל היה בגולן. אם פשוט קצת לסיים את הנושא, אז התוכנית של דדו התגשמה בתשיעי. בתשיעי באמת נדחפה המתקפה הסופית, הוסר איום על נפח, לא עברו את הגבול לא עברו, התייצבו על הגבול, והסורים, זה להשלמה, ניסו לתקן את המצב על ידי מתקפה חזקה בגזרה הצפונית. זה הקרב של קהלני, של עוד 77 וכל הדברים האלה, אני אומר את זה ככה, אבל זה, אין שום צל של זלזול בזה, אני רק מתאר את המערכה. זאת אומרת, סורים אמרו בערך ככה, נכון, אנחנו נסוגים לאט לאט, תוך די קרבות נסוגים בגזרה הדרומית, הוציאו את כל הכוח, אין שום כיתור, הוציאו, נסוגים, אז אנחנו נעשה דלת מסתובבת. כאן אנחנו נסוגים, בצפון אנחנו נתקוף. זה היה, בגלל זה הם העבירו את משקל, מרכז הכובד לצפון, ושם עוז 77 עצר אותם, הכל גבורה, כל מה שהם רוצים, בזה אני גומר את הגולן. בסדר? רגע, אז אני רוצה להוסיף נקודה אחת. שאומנם היא נראית נקודה של רכילות, אבל במציאות רכילות זה מה שאחרים חושבים שלא צריך לומר, והרבה פעמים דווקא את זה צריך לומר. והיא קשורה לדדו. דדו בדיוק קרה כך, שבאותו זמן הייתה לו דלקת שורש השם חריפה מאוד. אני מבקש ממך לא לדבר על זה. למה? נו טוב, דבר. הייתה לו בדיוק דלקת שורש השן חריפה מאוד, והטיפול שהוא קיבל מאיזה סטאג'ר לרפואת שיניים כל פעם הזיק מאוד. ואז הוא קיבל גם אופיום בשביל ככה להקל על הכאבים. ואז האופיום הזה במידה לא קטנה תשתש אותו, ובשלבים מסוימים הוא גם הלך לישון בזמן הקרבות העיקריים, כשהיית מצפה שמי שעומד על הסיפון לא ילך באותו זמן לישון, כמו שגם קרה במקרים אחרים לאנשים אחרים, אבל לזה אני לא אכנס. וזה כמובן הפריע מאוד. לזה נוסף כמובן, שמדי פעם צריך לקבל החלטות אסטרטגיות או מקרו-אסטרטגיות, וכמו שהוא בתור המתכ"ל לא בדיוק היה קשיר, גם ראש הממשלה גולדה מאיר, שהיה לה סרטן והיא קיבלה טיפולים כימותרפיים, גם היא לא בדיוק הייתה קשרה, וכל זה מאוד השפיע על המלחמה. ודיין היה בחצי היסטריה. זאת אומרת, יש לנו בעיה של הפיקוד העליון, ובספר המחקרים שלנו, הפרק או המחקר על הפיקוד העליון, אני כתבתי, ואני אדבר על זה פעם בהרחבה. טוב, אנחנו עוברים לדרום, מיכאל. אנחנו עוברים לדרום. אנחנו מתחילים מזה, זה, כל זה צריך קצת לזכור, אבל אני אזכיר את זה, שזה לא יהיה מנותק לחלוטין. אבל זה צריך לספור. אוקיי, הסיפור של דרום מתחיל מזה, מסיפור די דומה, דרך אגב. סך הכל, בדרום, על כל 180 קילומטר של תעלה, פרוסה, אוגדה אחת, עם שלוש חטיבות, בלי יחידות חיוניות, מחויבות, מציאות, בזמן המלחמה, אבל זה ככה זה מצב של, של, של השלום, של הרגיעה. שלוש חטיבות, שאני אומר את שלוש חטיבות, אני כבר התכוונתי להגיד בגרשיים.
חטיבה אחת מקורית, זו אותה חטיבה, מטכ"ל 7, שהלכה לצפון. במקומה שלחו חטיבה אחרת, שהייתה צריכה להתארגן, ובזמן פרוץ המלחמה היא התארגנה. מה זה התארגנה? הטנקים שהשאירה החטיבה 7 הייתה לא במצב לא שמיש. ושאול דבר על זה שהצוותים, בעיקר הנהגים, לא כך ידעו את הטכניקה של הנהיגה הטנק בחולות, שהיא שונה ממה שהם למדו הנהיגת הטנק בגולן או בקרקע יותר יציב, יותר כבד, יותר חזק. אוקיי, אז בפועל היו שתי חטיבות, שתי חטיבות. הסדר היה שחטיבה אחת בתורנות פרוסה על הקו, וחטיבה אחת נמצאת בעורף, נחה, מתארגנת, לא משנה, מתאמנת, לא משנה כרגע. מה שמשנה, שאת פני המלחמה, פני המלחמה, קיבלה חטיבה אחת, חטיבת שוויון אחת. חטיבה 14. אפילו טיפה מוקטנת, מוקטנת בפלוגה אחת. נעזוב את זה, נעזוב את הפלוגה הזו. שלושה גדודים פרוסים ככה. גדוד 9, נמצא בצפון צפון, צפון צפון בבלוזה, מוצב שנקרא בלוזה, והיא אחראית על הקטע הצפוני של התעלה. קטע מאוד בעייתי, כי 4 או 5 מוצבים פרוסים על התעלה, ואחריהם ביצה גדולה, שנקראת מלכה, מלכה, משהו, מלכה, כן? שזה שטח תובני, בלי צירים, קשה מאוד. ואז הטנקים של 9 היו צריכים לעבור בצירים, צירי פלסטיק קטנים וצרים ולא טובים, לחבור, לתגבר את המוצבים, ויחד מוצב וטנקים היו אמורים לדחוף, להכשיל את הצליחה המצרית. יפה. זה גדוד 9. גדוד 14 אחראי על הגזרה הכי גדולה, מרכזית. לא חסרה פלוגה אחת. לגדות הזה חסרה פלוגה אחת. ושם, בגזרה המרכזית, יש שטחים בין מוצב למוצב שאין להם שום שליטה. לא באש, לא בעין. ריק. פשוט ריק. מי שמסתכל עליהם, מי שנותן מודיעין, זה לא אש, אבל מודיעין, זה כל מיני תצפיתנים רחובים. על הרכס הגבעות אחרי זה הם רואים את ה... אוקיי. ובדרום יש גדוד 52, זה של סאקל, שהוא, זה גזרה יחסית קצרה ויחסית פשוטה. אין להם בעיות כמו בצפון של ה... רגע, נדמה לי שקודם טעית ואמרת שבמרכז גדוד 14, לא גדוד 14, אלא גדוד 184. 184. 184. אחר כך אני פגעו שלא מזכירים אותם. בסדר, בסדר, יגידו, לא היה גדוד כזה, המצאתו אותו. 184, זה אצלי רשום 184, כף 14, שדיברתי זכרתי רק 14. כן. 184, הכל נכון. התוכנית היא כי עם פרוץ המלחמה, אולי טיפה לפני שנדע שפורצת המלחמה, הטנקים כמו בצפון, ככה בכל מקום, הולכים קדימה, חוברים למעוזים, מחזקים אותם ויחד עושים את המלאכה. מה שקרה, שהמצרים תכננו את המתקפה בקפדנות, בחוכמה, והתאמנו עליה כמה שנים ושימנו את כל המערכה. קודם כל הם הרישו, הנחיתו הרשה קדחים עצומה, שבין היתר, בין התוצאות שלה, היא הבריחה את התצפיתנים, את הסיירים של תצפית, מהעמדות שלהם, מהצירים שלהם, לא משנה, הקטעים האלה נשארו ריקים חור, ואז הפיקוד, עד כמה שהיה שם פיקוד, לא היה למעשה פיקוד, אבל מה שהיה פיקוד, לא ידע כלום מה שקורה שם. שנית, הם הכינו יחידות, מין קומנדו, שהם צלחו ראשונים, והם רצו ברגליים בשני משימות. להכין את המערבים לטנקים שמתקרבים למוצבים, התוכנית שלנו הם ידעו לפרטים, פרטי פרטים, למה? כי היא תורגלה. היא תורגלה נגד עיניים הפקוחות
של המצרים, שהם הבינו מה קורה. אז הכינו מערבים לטנקים, ושנית, תפסו את כמה אזורים מאוד חשובים. אזורי שליטה, מה שנקרא. זה עוד לפני שאנחנו התחלנו, סליחה על הביטוי, להזיז את התחת. לא רק שליטה, אלא גם טיווח. לטווח ארטילריה. כן, כן, הכל, הכל, אני לא מפרט, אבל נוכחות זה נוכחות. אבל אני רוצה בינתיים, כיוון שהתערבתי, להוסיף משהו על, על הסדר כוחות שלנו. חשוב לומר, ואני אצטט במקרה זה את רפול, שריינתי אותו במלחמת לבנון השנייה. ומה הייתה טענתו לגבי יום הכיפורים? ששום מעוז, לפי דבריו, חוץ ממוצב החרמון, לא נפל בצפון. לעומת זאת, כל המעוזים, חוץ מאחד בודפסט, נפלו בדרום. ומה הייתה הטענה של רפול, לא שלי, ואני מביא דברים בשם אומרם, שבצפון היו לוחמים של הצנחנים, גדוד 50 ושל גולני. בדרום היו אנשי חטיבת ירושלים, גדוד 68, שרובם לא היו לוחמים בכלל, וחלק מהם אף פעם גם לא עברו שירות חובה, אלא היו כל מיני ערב רב של אנשים, ובסופו של דבר הם לא יכולו להילחם. אני עכשיו לא מתווכח עם רפול, אני רק בא ואומר שאחד הבעיות, אחד הליקויים בכלל של צה"ל שקיבל את ההתראה למלחמה, ועל זה הרבה הרבה דיברו, היה מדובר שאם תהיה מלחמה או שמפנים את המעוזים, אבל הייתה אלטרנטיבה, מחליפים את החבר'ה האלה מירושלים בצנחנים או בסיירת מטכ"ל או משהו כזה, ולפחות אלה שהיו במעוזים ידעו שזאת התוכנית, וזה לא נעשה. אני, אתה לא, אני כן. אני ארשה לעצמי לחלוק על, על דעתו של רפול, ארשה לעצמי, אבל בשביל להבין את זה, צריך לקרוא את הפרק מיוחד בספר שנקרא לחימת המעוזים. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בגדול, במעוז שנשאר, בימים הקריטיים שלו לחמו אותה, אותה חטיבה ירושלמית. ואף אחד לא יודע מה היה קורה, כי מצב של מוצבים כאן וכאן היה שונה לגמרי. מה שכן, כי בצפון, בגולן, המוצבים היו קשורים, היו שותפו במערך הלוחם. בדרום הם מיד, מיד הפכו ליחידה מחותרת שצריכה חילוץ. היא לא משתתפת במלחמה, חוץ מבודפשט, אלא היא מבקשת את החילוץ. והטרגדיה הגדולה הייתה, זה נכון שזה לא היה אנשים כאלה, זה נכון, אבל הטרגדיה הגדולה הייתה שלא ידעו, הפעילו תוכניות במחשבה, הפעילו תוכניות ישנות, ששם ברגע שטנקים מגיעים לחוברים, למעוז, כל הערבים מסביב, כל המצרים מסביב בורחים. פתרנו את הבעיה. ופינוי המעוז נחשב לבושה, נחשב לתבוסה, והיו מקרים, היו באמת מקרים, אני אגיע לזה, שהטנקים הגיעו ולא חילצו את המעוזים. לא חילצו כי לא הייתה פקודה, לא הייתה פקודה לחלץ. והם ביצעו את התוכנית הקודמת. אני תולה את הבעיה לא בכושר הלחימה של המעוזים, אלא באי התאמה קריטית של תפיסת הלחימה למציאות. זה גישה שלי. אבל נחזור למלחמה. אני מדלג על הרבה דברים, וכמו שגדוד 9 היה בעורף, היה צריך לרוץ קדימה, ככה כל השאר הגדודים. הם היו אחורה. וכשהתחילה המלחמה, הם התחילו לרוץ קדימה. גדוד 9 היה במצב הכי, הכי, הכי גרוע. הוא פשוט הושמד. הושמד. כי המצרים הגדירו את החוליות נונטט נגד טנקים, שהוכיחו את עצמם טוב מאוד, יום לפחות לפני המלחמה. אפילו פחות או יותר ידוע על זה,
אבל לא שמו לב על זה, לא שמו לב לעובדה הזאת, ושם צירים כאלה, מה שנקרא, טיפה ימינה, מטר ימינה, מטר שמאלה, טנק טובע, טובע בביצה. ואז קל מאוד להשמיד אותם, זה מה שהמצרים עשו, הם השמידו את הגדוד 9 בנסיעה, בניסיון לחבור למעוזי הצפון. נשארו עם עוד שניים או ארבע טנקים, משהו, זה סדר גודל שלה, שלי. בבודפשט זה הצליח, בבודפשט הצליח. אוקיי, זה גדוד 9. גדוד 184, פחות או יותר אותו דבר, קטסטרופה, אבל קצת פחותה, קצת פחותה. אלה שנסו למעוזים בקף מולם, גם נכנסו למערבים, ושמידו, נסוגו, לא חברו למעוזים. פלוגה אחת נסעה מסביב, ככה עשתה איגוף, ושם קרה דבר שהוא מסמל אולי אפילו את המצב. זה הדרך נחשבה לבטוחה, והמפקדי הטנקים נסעו חשופים בצריח. עכשיו זה לא ביטוי סתם, ביטוי יפה, אבל לא זה העניין, העניין שכך הרבה יותר נוח לנסוע במצב אין מלחמה. פשוט מפקד רואה את הרבה יותר ממה שרואה את הנהג מהפתח הקטן שלו. אלה שמה, שמצרים הציבו שם את הצלפים, והצלפים האלה פגעו בקצינים חושפים בצריח, והטנקים הושבתו, לא הושמדו, אלא הושבתו. ב-52, בדרום, הכל היה הרבה יותר טוב. גם רע מאוד, אבל הרבה יותר טוב מהקטסטרופה בצפון, זה ההבדל. ואז בעצם זה היה הגל הראשון. אני לא מדבר על הדרום, ככה אפשר להגיד ששם התחילה לחימה כמו שהיה מתוכנן, גם זה לא עזר הרבה, כי בין היתר הם לא קיבלו פקודה לפנות את המעוזים, בין היתר. לחמו מתוך מחשבה שזה, אנחנו נלחמים על קו המים, שהיה עבוד מול הכוחות הטורקים. אוקיי, זה גל ראשון, זה גל ראשון. גל שני מבוסס על אותה חטיבה שהייתה בתורנות, הייתה יחסית קרוב, והיא הגיעה, ונכנסה ללחימה. סך הכל היו שלושה גלים, ואחד הדברים שמאפיינים את המצב של לא הייתי אומר פאניקה, אבל אי הבנה של המציאות, היה שכל גל נכנס מיד ללחימה. במונחים של המצב שהיה שם, זה נקרא במנות קטנות. נקרא במנות קטנות. זאת אומרת, מנה זה נמדדת מול האויב. אם האויב זה חטיבת חיר, אז בסדר. אבל אם זה היה חמש דיוויזיות חיר, זה כבר מנות קטנות מדי. אז הגל השני זו אותה חטיבה, חטיבה גדולה, היו לה ארבע גדודים, אחד לקחה מהזאת שהגיעה, לא משנה כרגע. אתה מדבר על 401 בפיקוד דן שומרון. 401 בפיקוד של דן שומרון, מה שקוראים לימים רמטכ"ל. צודק? צודק. זה ביטוי יפה, לימים רמטכ"ל. אוקיי, עכשיו החטיבה הזאת התחלקה. היא הגיעה באיחור של כמה שעות, איחור, זאת אומרת, איחור כלפי פרוץ המלחמה. היא לא הגיעה באיחור כלפי התוכניות שהיא תגיע, אלא ביחס לפרוץ המלחמה. באיחור, ואז התחלקה. אנחנו זוכרים שהחטיבה 14 הייתה ככה, שני גדודים בצפון, אחד בדרום. חטיבה 401 השלימה. זאת אומרת, היא שלחה את השני גדודים לדרום ואימצה את סאקל, את גדוד 52. דרך זה, זה לא יצרה שום בעיות, זה לא, אני רק מתאר את המצב, אין שום חיסרון האלו, הכל מתורגל, טיפ-טופ. אז היא לקחה את שני גדודים שלה ושל סאקל, שלושה גדודים, וגדוד אחד,
גדוד אחד, מגיע ל-14 תמורת 52. הכל תקין. הגדוד הזה מיד נשלח, מיד נשלח לעשות מה שה-184 לא הצליח. פשוט. והוא היה יותר זהיר, יותר זהיר מ-184, משהו כבר נלמד, הוא הושמד, לא ב, אני אומר סתם, להבין, לא ב-75%, אלא ב-50%, ב-60%. גם הוא הושמד, מה שהוא צריך לעשות, זה שהם הבינו מה שקורה, הוא, הגדוד הזה הגיע באמת לאחד המצבים, מוצבים לחוזים, ולא לא, לא, לא חילץ, גם אחר גם כאחר. הוא ייצב את שיריות שלו, פלוס שיריות של ה-184, שהחיילים לחמו, חיילים רצו ללחם, חיילים לא נשברו. יותר מפקדים, וזה דרך אגב טבעי, זה טבעי, כי למפקדים יש גם לחץ של קבלת החלטות. קבלת החלטות של מפקד הטנק זה גזרה שלו שהוא רואה דרך הכוונות. יותר פשוט. הם ייצבו את הקו, איזשהו קו עצירה, מול הצליחה של דיוויזיה 2. שבינונית, ביניים, צפונית משני המרכזיות. לא דיוויזיה 2, אלא ארמיה 2. לא, זה דיוויזיה 2 של ארמיה 2. דיוויזיה 2, גם לדיוויזיות יש מספרים שלהם. כן. גם בשלב מסוים, חטיבה 14 שלנו, נלחמה נגד חטיבה 14 מצרית. 14 מול 14, אבל זה פואזיה, זה לא משנה איזה מספר היה להם למעשה. אוקיי, ואז אין כלום. ואז בתחילת הלילה, מתארגנת ומגיעה, החטיבה 460 של זו שהחליף את השבע. היא התארגנה, עלו על הטנקים, הגיעו, והמפקד הגזרה, שזה היה אמנון רשת, חילק גם אותה, את החטיבה הזאת. חלק נשלח לדרום, וחלק נשלח לצפון. וכשרח נקלח לצפון, באמת לחם, ואפילו נכנס לאחד ממעוזים, שם היה מצב קטסטרופלי, אבל הורידו, אנשים התחילו באופן אינסטינקטיבי לעלות על הטנקים, תפנו אותנו, אבל הורידו אותם מטנקים בפקודה, נסו למעוז מילאנו, שכן, שהיה במצב הרבה יותר טוב, ושם לחמו באמת, אלא מצרים כבר הספיקו להעביר, באותו זה כבר לילה, כבר תחילת לילה, כן? התחילו להעביר לשם, הספיקו להעביר לשם לא רק את הציידי הטנקים, יחידות טוב, זה לא שם גנאי, אבל גם את הטנקים ממש, שזה היה הפתעה טוטלית. ובלחימה הזאת, שני גדודים האלה שהיו שם נדפקו. גדוד אחד עם מיוחד, לא משנה, לא קורה, נדפקו. וחילצו את עצמם, המעוזים נשארו בסגר, בכיתור, וזה מה שנשאר. למעשה אפשר להגיד שהכוחות של חטיבה 14 נשרפו. משלושה גדודים נשאר גדוד מצ'וקמק. זה מה שהיה. עכשיו מתחילה, זה נגמר היום השביעי, סליחה, זה השישי נגמר בזה. זאת אומרת, יום כיפור עצמו. נגמר, מסתיים בזה, ולפי התוכנית מתחילים להגיע, שזה פרשה נפרדת, הרואית ממש, בלי שום סוגריים, משום גרשיים, שום דבר, זה רואה, של הגיוס ונסיעה
של שתי אוגדות של יום, ועוד כוחות אחרים, לא נשכח, גם ממוכנות שהם עשו הרבה עבודה, ועדיין אין לזה שום מחקר, ואני מסופק אם בכלל זה איזשהו זכה ליחס יסודי שבצהל, אבל הם עשו הרבה עבודה, וגם הם הגיעו. רגע, מיכאל, אני רוצה להשלים משהו לגבי היום הראשון. הרי הרבה אנשים מדברים על זה שלצהל הייתה איזו תוכנית שוב החיונים, שתי חטיבות קדימה, חטיבה אחת אחורה, אחר כך הייתה טענה בוועדת הגרנט נגד אלוף הפיקוד שמואל גונן, גורדיש, למה הוא שלח רק חטיבה אחת קדימה ושתיים אחורה, אבל לא, זה רק חצי מהסיפור. יש חצי אחר. ומה החצי האחר? קודם כל נחזור רגע לאריק שרון. התוכנית של אריק שרון והיה אם תפרוץ מלחמה, והוא לא האמין שאנחנו נצליח להחזיק את המוצבים, את המאוזים, וגם דיברת על זה פעם שעברה, ואז תהיה צריך לפנות אותם. הוא היה באמת מטובי המפקדים. כן, אבל מה הוא חשב בכל זאת? שאנחנו עם גשר הגלילים שיהיה בבלוזה, ובאמת היה בבלוזה, אנחנו נפנה את המאוזים, אבל עם כל הכוח שישאר, נצלח באזור קנטרה, נקיף את המצרים, נכריע אותם ונחסל את המלחמה. זאת פחות או יותר הייתה התוכנית של אריק שרון. דדו, בגיבוי של גולדה, עשה את המעשה הנורא שזרקו את אריק מצהל ושמו במקומו את גורדיש. טוב, אבל אחד הדברים המעניינים לגבי מלחמת יום הכיפורים זה מה עשה הרמטכ"ל ומה עשה גורדיש בחצי הראשון של יום הכיפורים ומה הם חשבו איך זה יתחיל. והמעניין הוא שגורדיש פעמיים הובהל על ידי דדו מבאר שבע, הוא היה באותו שלב בבאר שבע, לא בסיני מהפיקוד שלו, לתל אביב, והיו ביניהם דיונים. ואני בדקתי את הנושא של הדיונים ביניהם, שהם לא פחות חשובים מהמלחמה, כי הם משפיעים על המלחמה. ועל מה הם דיברו? דדו לא התייחס בדיונים האלה להגנה או לבלימה. כל הדיונים היו בעצם חזרה לתוכנית אריק שרון, אבל בלי לפנות המאוזים. זאת אומרת, בעצם החטיבה של דן שומרון, שהיא הייתה ממלאת מקום, כי במקורי זה החטיבה 7 של יאנוש, דיבר עם גורדיש איך היא תצלח כבר ביום הראשון את התעלה, פחות או יותר לפי התוכנית הישנה. מה זה מלמד לפי דעתי בהשלמה ליום הראשון? שגם דדו, יחד עם אנשים נוספים מהמטכ"ל שהיו מעורבים פה ושם, יועצים ושומעים, הוא לא היה לבד, וגם גורדיש לא קראו את המצב, לא קראו לא את שדה הקרב, אלא את שדה המערכה. ואחת הסיבות בין היתר, שדן שומרון עם חטיבה 401 בעצם התקדמו קצת באיחור, אבל למזלם גם המצרים איחרו שם, כי עדיין אפילו שפרצה המלחמה היו שיקולים אולי לשלוח אותם לקנטרה ולצלוח את התעלה. אני לא יכול לא לתמוך ולא להתנגד. מה שאני מצאתי זה סיפור טיפה שונה. ואולי אפילו יותר עצוב. זה נכון, זה נכון שלפני פרוץ המלחמה, ממש אחרי בין הודעה של מרוון ופרוץ המלחמה, דדו הזמין פעמיים את גורדיש, והם דיברו על ההתקפה, וכמה שאני התרשמתי, אין איזה החלטות, יש רק עזכורים בספרים ולא תמיד אפשר להאמין בזה, אבל הם לא התייחסו למאוזים בכלל, הם לא ראו בזה בעיה, הם חשבו שזה יהיה, הם לא... התקיימו איכשהו, בסדר, יהיה, זה לא בעיה, בעיה באמת הצליחה הייתה, אצלם, אבל פרוס המלחמה, הסיפור היה טיפה שונה, הסיפור היה
כזה שעד הרגע האחרון, עד הרגע האחרון, היה ספק, כמה זה נקרא לנו עכשיו מוזר, היה ספק אם תהיה מלחמה. ואז אם לא תהיה מלחמה, אם המצרים לא מתכוונים למלחמה, אבל התזה היה כזה, תזה מוזרה, שהם מפחדים מאיתנו, רועדים מאיתנו. ואז אם אנחנו חלילה וחס על איזושהי פרישונת, שאיזה גדודון, נענה בכל הכוח, אז הם יבינו שאנחנו צולחים את התעלה על מנת לגבוש את הקהיר, והצטרכו לפלוש לעשות סליחה גדולה, כדי למנוע את הסליחה שלנו. מין דבר כזה. ואז עד הרגע האחרון, הכוחות בקו, לא רק שלא קיבלו התראות, לא רק שקיבלו, לא קיבלו את הפקודות בהתאם, הם קיבלו... קיבלו עזרות, אותו גדוד תשע, התחיל להוציא את הטנקים, שעה, או חצי, משהו, חצי שעה, לפני פרוץ המלחמה, כי היו שמועות, היו כבר היה באוויר, והוא קיבל פקודה להחזיר אותם, והכל התחיל מחדש, וכמובן אם יחו, זה לגבי זה. רגע, מיכאל, אבל תשמע, מה שאתה אומר עכשיו, אתה מרחיב את הדיבור על מה שאתה דיברת, אבל אתה לא מתייחס בדיוק למה שאני דיברתי. למה? כי אני לא מדבר עד פרוץ המלחמה שמלכו באיחור או לא הבינו מה קורה. פרצה המלחמה. כשפרצה המלחמה, ומיכאל, בניגוד למה שאמרת, שהדברים נמצאים בספרים, לא רק בספרים. כידוע לך, ואתה קיבלת ממני אולי לפני 10 שנים או יותר מזה, את יומן פיקוד דרום. הגעתי לזה, איך הגעתי? זה סיפור אחר. יומן המבצעים, בין היתר, אתה תוכל לראות, הרי זה בטח נמצא אצלך בבית, בטח לא זרקת את זה, ביומן המבצעים אתה תוכל ללמוד שאחרי שפרצה המלחמה, בעוד שאמנון רשף את כל הכוחות שלו שלח וחלק גדול הושמד, דן שומרון עדיין היה על כביש הרוחב והיו היסוסים אולי בכל זאת לשלוח אותו לצליחה. מה אני בזה טוען? לא רק שלא הבינו לפני המלחמה מה קורה, אלא אפילו אחרי שפרצה המלחמה הם לא קראו את שדה הקרב. וכמעט הייתי אומר, שהתכונה החשובה ביותר של מפקד מערכה זה לקרוא את שדה הקרב. זאת אומרת, להבין מה שהיה לפני המלחמה, זה עניין של המודיעין. אבל מה שהיה כשפרצה המלחמה ומתנהלת המלחמה במקביל למודיעין, זה המפקד האופרטיבי, וגם המפקד האסטרטגי שמקבל את המידע מהאופרטיבי, ובמקרה הזה, זה שהם השאירו את 401 בכביש הרוחב וחשבו אולי בכל זאת נשלח אותם לקנטרה, זה מלמד פחות או יותר על איכות הפיקוד העליון. טוב, יומן המבצעים ייקחב אצלי ב-9 באוקטובר. זה באמת המקום, קודם כל זה מקור פנטסטי. יש שני מקורות למעשה, זה ספר של גולן שעשה על סמך המסמכים של הפיקוד העליון, של המטכ"ל והיומן המבצעים. אבל אני לטובת השומעים, אני אספר מה שסיפרת לי, איך אורי מילשטיין הצליח, אני אספר, לגנוב את היומן המבצעים שהיה סודי כמובן. לא, סודי ביותר. או, ביותר, יופי. אגב, מה הוא גנב? הוא לא גנב הקלטות, הוא גנב התמלולים של ההקלטות שנעשו בוועדת אגרנט. הסרטים, הסלילים, הגיעו לוועדת אגרנט, והיא, כל הכבוד, עשתה את התמלול מלא, מדויק, אחרי הרבה שנים,
שמישהו גילה במקרה את הסלילים במעלה הגג של הבית שלו, וזה נכנס לעיתונאים למיניהם, אז שתבינו, זה צוטט. נגיד צוטט ככה, צוטט ככה. אני אגיד לדוגמה שזה, אצלי זה משהו, מפוצץ את הראש. מישהו מקבל פקודה לתקוף את המצרים עם הציוד אצלך בהיקון. זאת אומרת, מיד תעבור לצלך. בטקסט, לא בהיקון, אלא יוקון. יוקון זה מקום מסוים. זאת אומרת, עכשיו המשמעות היא, אם נוכל לצלך, נשתמש בציוד שנמצא ביוקון, זה לא בהיקון. מי ששמע לא יבדיל. בסדר, זה טיפ של רוב המחקרים, של בעיקר מחקרים חצי עיתונאים ועיתונאים, שמסתובבים בשטח וצריך לדעת. אבל בכל זאת, איך אורי מילשטיין התגנב בלילה לארכיון של ועדת אגרנט, ושלף את המסמכים, אז הוא לא שלף אותם. סליחה, לא הייתי כל כך מוכשר בחיל הצנחנים. אלא גורדיש קיבל את העתק בשביל שהוא יוכל להתגונן. ואז הוא הבין די מהר שהוא לא מסוגל להתגונן, ומסר את זה לאורי מילשטיין, בוא, תשמע, תמצא לשם את החומר המצדיק אותי, המגנן עליי. הוא לא ידע, זה גם מראה על משהו, שבעצם החומר הזה, זה חומר, זה כתב אישום הכי גדול שאפשר לנחש, שאפשר להמציא. נגד גורדיש. נגד עצמו. גורדיש נתן לי, אורי, מה אתה מתערב בסיפור יפה שלי? נתן לי אורי, שאורי עם המוח הקודח שלו, ימצא שם חומר המגן עליו. אבל אורי ואנוכי, מסו שם חומר, בדיוק אפו, חומר המגנן אין. פשוט בוא נמצא, איננו. החומר המאשים, מרשיע, יש בשפע. אבל נעזוב את זה, זה ייכחב לנו ב-7 באוקטובר. אז בוא נעבור ל-7 באוקטובר. ב-7 באוקטובר. 7 באוקטובר, מה שקרה בצפון סיפרתי, זה קרב גורלי. חאותי לחלוטין. חאותי לחלוטין על נפח. בדרום בעצם לא קורה שום דבר. בדרום מגיעים כוחות למצרים, ושלנו שתי אוגדות השריון וכוחות הממוקנים מגיעים, משלמים את המערה. צריך להדגיש, להזכיר אוגדת אריק שרון ואוגדת אברהם אדן ברן. כן, האוגדה... 160 ו-143. 162, 2, זה ברן, כן. 143 זה שרון. אבל אנחנו, דרך אגב, הרבה אחר כך, לא הרבה, כמה ימים, במלחמה הרבה זה כמה ימים, הם קיבלו את השמות חיבה. אוגדת מערך ואוגדת ליכוד. זאת אומרת, אוגדה שמאלנית ואוגדה ימנית במונחים כן, של היום. כן, זה גם פן מאוד מאוד מעניין, בעייתי, איך שתרצו. עבור המאזינים הצעירים, אולי אפשר להגיד אוגדת הביביסטים ואוגדת הדגלים השחורים. משהו דומה לזה. שרון בדיוק לפני זה נכנס לפוליטיקה וארגן את הליכוד. אז היה אוגדת מערך, אוגדת ליכוד. והייתה נגדו מלחמת עולם בצד הפוליטי. שמיניצ'י. כן. שמיניצ'י. נושא של שמיניצ'י. אוקיי. כשאני אמרתי שאין קרבות, זה לא מדויק. זה לא מדויק. היה קרב אחד מאוד חשוב. מצרים דחפו במהירות חטיבה מטכלית שלהם 15, שריון 15, שמשימה שלה הייתה לעבור על יד המלאכה, על יד, זאת אומרת, בצד המלאכה, בציר מסוים, ולתפוס את המחנה, את המתחם, מתחם בלוזה. אם היו עושים את זה, היו מתחילים לפרק את קו ברלף מבחינה צבאית, לא מבחינת העיתונאית, מבחינה צבאית. ולמזלנו, גם חלוץ
שם חטיבת נת כניר, 217 אם אני טועה, הגיע בזמן, והוא יצא בציר הצפוני על יד הים התיכון, לאורך ים התיכון, הגיע לבלוזה ויצא בלם את המצרים. זה התחיל קרב שנמשך יומיים, לא בעצימות גבוהה, אבל זה היה, זה מה שהיה. כל השאר הגיעו, הגיעו כוחות. של ברן הגיעו יותר מהר, כי ברן קיבל את המובילי הטנקים. מובילי הטנקים בישראל היו מעטים מאוד, והם מתוכנן שהם יעשו את ה... אם צריך להוביל את הטנקים למלחמה, יעשו את זה בסבבים. מגיעים, חוזרים, לוחים, סבבים. סבב ראשון, הם היו צריכים להסתובב כמות של המובילים, המוביל זה סיפור גדול, על כביש צר יעשו, מיד יעשו פקק גדול, פקק גדול. אבל לשרון כבר לא היו מובילים בכלל, וזמן לא היה לא לאלה ולא לאלה ולא לאלה, לאף אחד. אז עובדת שרון נסע על שרשראות שלה. זה סיפור של אלתור ישראלי נפלא, גם טנקים לא היו. היו לו שתי חטיבות, אחר כך נדבר השלישי, שתי חטיבות, 600 היה על הטנקים, ונו, של ארז. כן, המספר קפץ לי מהראש, לא משנה, גם אני לא, אני יודע מה מחשב, כן? היא בעצם לקחה את הטנקים שלה מכל מיני בסיסי דרוך, הדרכה, אימון וכן הלאה. התאימו אותם בדרך, היה בעיה, לא היה להם מקלעים, נעזוב את זה עכשיו. שתי החטיבות האלה הגיעו באיתורים, בצורה לא נורמלית, הגיעו יותר מאוחר. החלוץ היה אצל נת כניר, זה מול חטיבת 15 שפרתי, וחלוץ אחד היה של ארז, שגדוד אחד, 599, שהגיע בבוקר, או לפני צהריים, ושרון, שמיד נסע, הוא השאיר את כל העבודה הזאת, כל עבודת הגיוס והובלה, השאיר למטה שלו, שעבד טוב. ארז גן, מוכשר מאוד, ז'קי אבן, וראש המטה אלטשולר, גדעון אם אני לא טועה, כן. גדעון, אלטשולר, והם עבדו טוב, והוא עצמו, אם הוא היה יכול לסמוך עליהם, הוא שמח עליהם, גם קצין המודיעין שלו, סגי היה טוב, הוא נסע, שרון אישית נסע קדימה, לחזית, לראות את המצב, השתובב בג'יפ על הגבעות, ראה בעיניים שלו, משקפת שלו, לא משנה, את המצב. אז הוא שלח את הגדוד הראשון הזה למקום קריטי, שנקרא הברגה, לתפוס את הקו יחסית קרוב. איך נקרא? איך נקרא? הברגה. הברגה, כן. הברגה. למקום שהוא שטח שולט, שטח שליטה, על הקרוב למערך המצרי. זה, נקודה הזאת היא מאוד חשובה. כל השאר מגיעים לאט, והפלוגה האחרונה של שרון, פלוגת טנקים, האחרונה הגיעה אפילו בערב משמיני לתשיעי לאוקטובר. המצב היה קשה, לא משנה, הכל הגיע חוץ מפלוגה, לא כל כך נורא, אבל שביעי, וגם מצרים, מזיזים את הכוחות. זאת אומרת, זה בעצם שביעי בדרום, זה יום של צבירת הכוח, לא יותר מזה. חוץ מהקרב הזה, שהיה קרב שלא הגיע לידי משבר. המעשה החשוב בשביעי היה כמובן פינוי של כמה מעוזים, זה בפרק לחימת המעוזים, לא נוגע בזה עכשיו בכלל. מה שאנחנו צריכים לעבור לעתיק, לתל אביב. רגע, אבל לפני זה אני רוצה להוסיף משהו על מה שאמרת. יש נושא שהוא נושא קריטי, לוגיסטי אמנם, אבל
כמו שגם נפוליאון אמר, הצבא הולך על הקיבה, ואפשר להוסיף גם על הדלק ועל המיכון. הבעיה הייתה לגבי הטנקים שהגיעו על החולות בעצמם, לא על מובילי טנקים, שחלק מהם, לא שהם שקעו בחול, אלא איבדו את המנוע, זאת אומרת, חלק מהם נתקעו בחולות. ולפי המידע שיש ברשותי, היה עוד עניין אחד, שגם עליו לא דיברו וכדאי להזכיר אותו. אחרי מלחמת ששת הימים, ולא רק אחריה, הייתה הזנחה גדולה בטיפול בטנקים. ולמעשה חלק לא קטן מהטנקים הגיעו למלחמה, גם לא מטופלים, מוזנחים, בלתי קשרים, וגם נתקעו בחולות. ואז למעשה, כשהם הגיעו קדימה, יש טענה של אנשי הלוגיסטיקה של האוגדה של אריק, שבעצם היו אולי רק 50% מהטנקים המתוכננים. אלא מה? כמו שאמרת קודם, יש צדדים שליליים ויש צדדים חיוביים בדרג היותר נמוך. הסדנות לתיקון הטנקים והצוותים שתיקנו את הטנקים בשטח עבדו כל כך טוב שהם הכניסו לשימוש הרבה מאוד מהטנקים. אבל כמובן על דברים כאלה אתה לא יכול לסמוך, אתה צריך מראש לתכנן שתוכל להביא לשדה הקרב אמצעי לחימה כשרים. אני כאן, אני לא רוצה לשחק על במספרים, אבל הטיפול הזה של, בוא נגיד ככה, יחידה טנקים, כמו גם מיני חיל אוויר, בלי יחידות של טיפול טכני, לא קיימות. לא קיימות. יש אנשים עם דרגות, אבל זה לא מתפקד. וכמובן שבדעת קהל המקובלת, על מי מדברים? על הטייסים. לא מדברים על אלה שמטפלים במטוסים. כאן אותו דבר, פחות או יותר. הקרדיט, הכבוד, המדליה, מגיעה לתשובה. זה תפקיד של ראש המטה, והוא עשה את התפקיד הזה. כל מה שנשאר בדרך טופל והגיע, אוגדה לא נכנסה לקרבות מיד, לא נכנסה לקרבות מיד, היה לה זמן לאסוף את זה, ואיך שתדלקו זה סיפור, מגד אחד, בן שושן, סיפר לי שהוא תדלק בתחנת דלק בבר שבע. והם נתנו את השוברים. לקחתי ממך ככה וככה ליטרים של דלק דיזל, כי זה מה שהיה, ואחר כך משרד הביטחון שילם לבעל התחנה. אלה שביציאת הטנקים, ביציאת הטנקים, אחד מהטנקים עם האנטנה שלו שבר את הנאונים של תחנת הדלק. גרם לנזק גדול. ואז הוא הציעו לו בשביל לבוא, אני ארשום לך שלקחתי עוד 50 ליטר דלק. פיצול. הבעל תחנה אמר, לא, אני בן אדם ישר. תכתוב לי, תרשום לי ששברת לי נאונים, אני רוצה לקבל פיצול על הדלק נפרד, נאונים נפרד. ואז מה שקרה של הדלק הוא קיבל מיד, כי זה היה בתקן, ועל הנאונים זה לקח שנתיים. כי זה לא היה בספר מה שמשרד הביטחון משלם. זה אולי פתיחה, בסך הכל כמובן גם בחירים, סכומים לא נמצאים במצב, אבל זה מעניין, זה מלמד משהו. רגע, אבל יש עוד נקודה אחת. והיא הנקודה, איך אתה בוחן את הפיקוד העליון ואת הרמטכ"ל לפני המלחמה? אחד הדברים החשובים זה בניית הצבא. זאת אומרת, החלוקה בין חיל אוויר לבין שריון לבין חיר לבין ארטילריה וכיוצא באלה. בנושא שאנחנו מדברים עליו, לצהל באותו זמן היו בסביבות 2,000 טנקים, אבל היו רק 300 מובילים. עכשיו, יכול להיות ש300 מובילים זה טוב, גם לא בטוח שזה מספיק, לגבולות של ששת הימים.
אבל הגבולות שאחרי ששת ימים, לגבולות שלפני ששת ימים, גם המרחקים לא היו כל כך גדולים. לעומת זאת, בגבולות שאחרי ששת ימים, להוביל את הטנקים, את המאות קילומטרים בסיני, ואפילו להוביל אותם, כמו העובדה של מוסה פלד, מאזור ירושלים לרמת הגולן, זה לוקח הרבה מאוד זמן, ואם יש לך בסך הכל 300 מובילים, לא היה סיכוי שאפשר יהיה להביא את השריון בזמן, אלא אם כן יש לך התראה של 72 שעות, וזה מה שאולי חשבו. אבל אתה תמיד צריך לקחת את ה-worst case, שמפתיעים אותך. ההפתעה לפתח רובצת, אם נעשה פרפרזה. לחטא לפתח רובץ. ובכן, עצם העובדה שהכינו רק 300 מובילים, וכנראה ש100 מהם גם לא היו תקינים כל כך, זה רק מלמד על איכות הפיקוד העליון בתקופה הזאת שבין ששת הימים ליום הכיפורים. אני קצת יותר רחמי כאן. אני לא הייתי אומר שזה פשלה או כישלון או משהו כזה, אני אומר, זה בעיה גדולה. תקציבים, יש עניין של תקציבים. היה צריך לחלק בין הנושאים, והיה צריך לראות, לאזן את הצרכים זה וזה. יכול להיות שקצת יותר מובילים, על חשבון קצת פחות טנקים, היה די... לא, קצת יותר, הרבה יותר מובילים, על חשבון מטוס או שניים. הרי הוויכוח הגדול... הוא התקציב של חיל האוויר, לעומת כל החיל. שאכל את הכל. כן, את הרוב בכל אופן. בפרפרזה. חוץ כמובן המשכורות של המפקדים והפנסיות. זה לא נאכל, זה נשאר. אבל אם אנחנו מדברים על אמצעי הלחימה, חיל האוויר בעצם החשיבה המוטעת, אז, ויש טוענים כמו יצחק בריא גם היום, שחשבו שחיל האוויר הוא זה שיכריע את המלחמה. אנחנו רואים בששת הימים הוא באמת הכריע, זה נכון, אבל ביום הכיפורים הוא לא הכריע, בלבנון הראשונה הוא לא הכריע, בלבנון השנייה הוא לא הכריע, ויש כאלה שטוענים שהפיקוד היום חושב בכל זאת שחיל האוויר עם הארטילריה ובעיקר עם הטילים מסוגים שונים הם אלה שיכריעו, ויש על זה ויכוח גדול עדיין. יש ויכוח גדול, כמו שאתה אומר, זה נכון. שוב, אני דיברתי עם הרבה אנשים, והמסקנה שלנו הייתה, אנחנו לא מקבלים החלטות בכל מקרה, שמלחמת יום הכיפורים, מבחינה כללית, ראייה אסטרטגית, הייתה צריכה להיות מלחמת ארטילריה. זאת אומרת, הכוח העיקרי שהיה עושה את העבודה, לפחות בדרום, זה ארטילריה. למה? כי הצליחה, עם כל הכבוד לצליחה, לא הייתה עושה הרבה. ההכרעה האסטרטגית הייתה לא לתת למצרים במקרה שלנו את ההישג ממשי בגדה שלנו. את להשמיד את הצורכים שלהם יותר חשוב משלצלוח לנו. יש לזה הרבה סיבות, כי לא יכולנו לעשות, נגיד, לכבוש קהיר, לא יכולנו לעשות מבחינה פוליטית, מדינית, לא מדבר על חשבון הכוחות הצבאיים. ואז בעצם הנשק הגדול, אם לוקחים בחשבון את מה שפספחנו לחלוטין, את העוצמה של החיר נגד טנקים, הכוח הגדול, הקלף החזק, הייתה ארטילריה, והיא לא התקבלה ככה בצורה כזאת, היא הייתה מוזנחת, אפשר להגיד, שוב, בגדול, יש פה ושם, יש פרק נפלא, על ארטילריה, נפלא. איפה? בספר שלנו. פרק בספר, כן. יש גם פרק בחיים. לא, בספר. יש ספרים אחרים גם. כן, לא, יש שם ספר כזה אחריך. כן. אוקיי, אז יש שם ספר, פרק על ארטילריה, מסביר טוב מאוד את המצב, תפקיד, ביצוע, הכל בסדר גמור. אני חוזר. לא, אבל יש עניין נוסף. והעניין הנוסף הוא חיל האוויר.
לא חיל האוויר בביצועיו, אלא חיל האוויר בתכנוניו. מה הייתה התוכנית בעצם, ומה הייתה הפקודה בין היתר? אז נכון שבעצם חשבו, ואחר כך העבירו לדרום, שחיל האוויר צריך לחסל קודם כל את הסוללות נגד מטוסים, ואת שדות התעופה, ואחר כך להשתתף. נכון להיום, כמו שאומרים בחוכמה אחרי מעשה, אבל עדיף להיות חכם אחרי מעשה, משטיפש אחרי מעשה, כי החכם אחרי מעשה נותן לך לקחים, נותן לקחים למלחמה הבאה. עדיין חכם. עדיין חכם. הרי רוב הצבא המצרי לא צלח, לא היה בצליחה. רוב הצבא המצרי שבסופו שבמלחמה השתתף, היה בטור ארוך או בריכוזים ארוכים, פחות או יותר מקהיר עד התעלה. מה שבעצם בדיעבד היה צריך לעשות, זה לא לנסות מה שניסו לעשות ונכשלו, זה להפציץ את הגשרים, היו צריכים להפציץ את הריכוזים שהולכים מקהיר לתעלה. ברגע שהיית מפציץ אותם, היית מכניס את המצרים לבלבול. נכון שהייתה להם הגנה של סוללות אנטי-אוויריות, אבל גם ל... גשרים היו, זאת אומרת, היית מוכן להקריב מטוסים על הגשרים, ועם הפצצות שהיו אז, שלא היו מדויקות, לא היה סיכוי ושום גשר, למיטב ידיעתי, לא נהרס מפצצות שנפלו כאוטית. לעומת זאת, ברגע שאתה מפיל פצצות אפילו כאוטית, על איסוף גדול מאוד של טנקים וחיר וארטילריה, בדרך זה היה נותן פרי גדול מאוד, ואת זה לא עשו. יש לנו פרק בספר, יש לנו פרק מיוחד על הצליחה, על האמצעי הצליחה, ושם דרך כלל מוסבר מה המצרים תכננו נגד פקיעות של החיל האוויר שלנו, ועוד כל מיני צרות, ויש מוסבר, זה לא פרק מרוכז, אבל מוסבר, מה הם עשו לכוחות הגנה, לכוחות המגיעים, אבל זה צריך לקרות, אי אפשר לדבר על הכל. אבל אני רוצה להבהיר אולי את הלך המחשבה. בשלב מסוים, מפקד חיל אוויר, בני פלט, נכון? כן. שהוא הציג את התוכנית שלו, את הרעיון שלו לתקוף את שדות תעופה, זה כמובן היה במחשבה, זה היה העתק של ההצלחה האדירה של ששת הימים. תקיפת שדות תעופה, אבל הוא אמר ככה. לא, אבל שדות תעופה וסוללות לא, נגד מטוסים. לא, זה כבר, זה, אני מדבר על שלב יותר מאוחר. שדות תעופה, כן. אני מדבר גם על דיון על שדות תעופה. הוא אמר דבר כזה, שדות תעופה, זה חיל אוויר, חיל אוויר זה המטכ"ל. זאת אומרת, אם אנחנו נהרוס את שדות התעופה, אנחנו נערער, נוציא משיווי משקל את הפיקוד של חיל האוויר, ושל המטכ"ל מצבי כולו, מלחמה הצלחנו. אלא שמה? שהוא לא למד, אני אומר, לא הבין את ה... איחוד של תקיפת שדות התעופה בששת הימים. זה היה גם איחוד טכני, התכוננו לזה במשך כמה שנים, וגם נס גדול, שהמצרים לא שינו שום דבר. תחשבו, דבר שיקום טריוויאלי. אתה מתכונן 5 שנים, מתרגל תקיפה של שדה התעופה שבנוי ככה, ובשנה האחרונה שינו אותו. ואז... 4-5 שנים הלכו לטמיון, נתחיל מחדש. המסים עשו לנו מתנה גדולה, לא שינו שום דבר, רק עזרו לנו, בלי לדבר איך. כאן הם למדו את הלקחים. בשדות תעופה המטוסים היו מדופנים, תת-קרקעים, בקיצור, גם פגיעה בשדות התעופה לא הייתה קטסטרופלית, כמו בששת הימים פיזית. אבל חוץ מפיזית, הוא מדבר על הערעור, על השוויון המשקל, האיזון הנפשי. פעם ראשונה הטריק עובד,
פעם שנייה, לא בטוח. לא בטוח. בן אדם שכבר התנסה בזה, כבר התנסה בהלם הזה, לא בטוח שהוא פעם שנייה יגיב באותה צורה. ההתקה הזאת של המחשבה, זה אסור מפני עצמו, אבל בוא נעבור הלאה. אם כן, אני מגיע לתל אביב, ודיון אצל גולדה, גולדה ודיין והכל, שדיין כבר מגיע עם זה, עם זה הנופל הבית השלישי, וביום השלישי, בשביעי באוקטובר, אין הישגים. אין הישגים. התבררה תמונה בדרום, שהמצרים הצליחו לצלוח ולאחז לאורך כל התעלה, ואנחנו רחוקים לרמוס אותם בלחיצת הבוהן, ואגודל, אגודל, בוהן זה ברגל. ובצפון בכלל הם עשו לנו קטסטרופה, שבנס יצאנו, בשן ועין יצאנו ממה שהם עשו לנו בנפח, אגב, בשמיני הם חזרו על זה, חזרו על זה, יותר, פחות קטסטרופה, פחות משבר, אבל הם לא היו, לא שהם התחסנו בעינם, הם לא כוחם, רק לא כבשו את נפח, זה סיפור. ואז מצב קשה, ברור לחלוטין ששני הצדדים, גם סוריה, וגם מצרים, בעיקר מצרים. אגב, לגבי נפח, אני לא בטוח שהביטוי לא כבשו את נפח הוא נכון. קודם כל נתחיל בזה שמפקד האוגדה רפול עם אנשיו, כמו שאומרים, ברח מנפח. פינה את נפח. עזב. בית הם נכנסו לנפח. נכנסו. ולמעשה היה להם הרבה יותר כוח מהכוח שנשאר בנפח. אחת השאלות לגבי הסורים, יש כמה שאלות שאין להם תשובה. למה הם עזבו את נפח? זה לגמרי לא ברור שהצליחו, אפשר להגיד, להדוף אותם. בכל מקרה, היה שלב מסוים שאתה יכול להגיד שהם למעשה הכריעו בנפח. בסדר, אני מדבר שיקום, שיקום היום. שיקום היום? בסיקום היום חזרנו לנפח. חזרנו לנפח. אגב, מעניין שרפול לא חזר, רפול כבר נשאר בשטח. בסדר, אוקיי, זה, נעזוב את זה עכשיו, אנחנו לא מטפלים, אני הבטחתי לא לטפל בסוריה, מה אתה רוצה. כן. אבל בכל מקרה, כבוד גדול, הרגשת הניצחון הגדולה לא הייתה שם. לא. לא הייתה שם. ואז בדיון הזה, שדדו תיאר את המצב, כמות שהוא, אבל אין כמות שהוא, אתם יודעים, זה תמיד פרשנות, מה זה כמות שהוא. אבל הוא תיאר כמות שהוא, גולדה אמרה את הביטוי שלה, אמרה, אני מתאבדת. רגע, מיכאל, רגע, אתה עכשיו מתחיל את המבוא לשמיני לחודש. כן. אז אני מציע, כיוון שאנחנו שעה ורבע, נתחיל בנקודה הזאת בשיחה הבאה.